טוב עם ישראל, יום רביעי לסדר פרשת כי תבוא, פרשת שבוע שלנו, בסוף העניין של מקרא ביכורים, אומרת התורה ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך, אדוני אלוהיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. אז בפשט הפשוט, כמו שרש"י אומר, גם הלוי מביא ביכורים, אם נטעו בתוך ערעריהם, וגם הגר מביא, אבל מביא ואינו קורא, אבל יש כאן גם מסר. תמיד ששמחת צריך לדאוג גם לאחרים שישמחו, גם ללוי וגם לגר, לדאוג גם לאחרים שגם להם יהיה במה לשמוח. ובאמת דברים אמורים, אחים יקרים, ראש השנה מתקרב, ועימו רק ראש השנה. הוצאות של ראש השנה הם חג של יומיים, כולם יודעים כמה הוצאות יש שם. ולאחר מכן יום הכיפורים, לאחר מכן חג הסוכות שמתחיל בחג שבעה ימים, יש לך עוד ימים שחול המועד, ועוד בסופו של דבר, אחרי שבעה שימים שיכול למועד, יש לך יום שמיני, שהוא שמיני עצרת ושמחת תורה, עוד חג. הכל זה, רבותיי, כרוך בהוצאות גדולות ומרובות. ויש אנשים שאין להם במה לחגוג, אין להם אפילו התחלה במה לחשוב, איך ומתי, מה לעשות, מה לקנות ומה לא לקנות, איך לקנות, מאיפה להביא כסף. אנחנו מצווים לעזור להם. התורה מצווה אותנו לדאוג לאותם אנשים שגם להם יהיה במה לחגוג. שמאמר בזוהר, מן דלא יעיב למסכנים, שלא נותן למסכנים. כמה הקדוש ברוך הוא כועס, חס ושלום, איזה פסוקים קשים נאמרים, אני לא אומר אותם. אבל על זה נאמר, אומר הזוהר הקדוש, חגיכם ומועדיכם צנעה נפשי. מה, כשהוא שונא את החגים, חגיכם, חג שהוא שלכם, מועדיכם זה שלך, אתה לא רואה את השני. כל אחד ידאג, רבותיי, לעזור לאותן משפחות, מי שירצה. גם אנחנו בסייעתא דשמיא אוספים לעזור לאותן משפחות ולתת להם אור לחג הזה. זכות גדולה ועצומה לכל אדם ואדם להיות עוזר ולהיות תומך. תשובה ותפילה וצדקה, זה הצדקה, מעבירים את רוע הגזירה. אפילו חס ושלום שזה משהו, צדקה תציל ממוות. ברור לעולם יעזרנו, שנזכה להיות תמיד מהנותנים ומהמסייעים ולא מהמקבלים. נזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לכם עולם הבא, אמן ואמן.